בשבועות האלה אנחנו קוראים בפרשת השבוע את הפעולות שעשה אברהם אבינו להציל שבוי, להציל את לוט שהלך לסדום. לסדום הלך ולא היה ראוי, אברהם אבינו עשה את כל הפעולות בכדי להציל אותו. ישנו יהודי יקר מאוד, עשה רבות למען עם ישראל בעולם, עשה רבות למען ארץ ישראל, להציל אותנו מכמה דברים קשים שהיו יכולים להיות. והיהודי הזה נקרא יהונתן פולארד. אשתו אסתר עושה פעולות רבות להוציא אותו ממקום שהוא נמצא בכלא. אני פניתי בזמנו לכמה נשיאים בארצות הברית, לרייגן, לבוש, לאבא של בוש ולקרדינל לאו, למי שיכולתי לפנות פניתי בכדי לפעול, לעשות פעולה מסוימת, להוציא אותו משם ולהביא אותו לארץ. ואני אמרתי, כאן בארץ, אם הם פוחדים שהוא ידבר, יאמר משהו, אני ערב שלא ידבר מילה, לא יאמר שום דבר. אדרבה, יאמר לטובת ארצות הברית, יאמר לטובת כל הנשיאים, העיקר מה שאנחנו רוצים, הוא אחינו, הוא צריך לבוא לארץ ישראל, ובהקדם.